רבותיי, שאלו אותנו האם יש מקום שאסור לתינוק להסתכל במראה, ואם כן, מתי אסור לו ואיך אסור לו. רבותיי, זה מוזכר בשו"ת באר משה חלק ח' סימן לז', כך הוא כותב. נהגו שלא להניח לתינוק להביט במראה לפני ששיניו יוצאות, כן? לפני שהשיניים מתחילות לצאת. למה? כי אומרים כך כותב אביר משה, שהשיניים לא יצאו בזמן, והתינוק לא ידבר בזמנו. והיו בזמנם הרבה נשים שהקפידו במנהג הזה, והוא כותב, ויש לה חוש. זה מה שכתוב על זה. חזק וברוך.